בערב בכל שעה בנויות אצלי תמיד דרכי הגישה. הילדים מוזמנים להגיע, לבקר, לספר, לדבר, אין מה למהר. אם יש בעיה שצריך לפתור, אני כאן מוכנה תמיד לעזור. מסבירה שחשוב להבין, להתחשב, והכי חשוב לפתוח את הלב. אני שרוני שחוקרת ופותרת, שרוני שתמיד לילדים עוזרת, שצריך לעזור אני ממהרת, כי אני שרוני החוקרת שפותרת. אני שרוני שחוקרת ופותרת, שרוני שתמיד לילדים עוזרת, שצריך לעזור אני ממהרת, כי אני שרוני החוקרת שפותרת. ריב של ילדים הוא כביש ללא מוצא, אף אמא בכך אינה רוצה. ביחד נמצא פתרון ונשלים, תזכרו החוקים על כולנו חלים. עולם הילדים הוא המקום שלי, ולהם תמיד אקדיש את כולי. מתווכחים ועוקצים, רבים משלימים, כי בסך הכל כולנו חברים. אני שרוני שחוקרת ופותרת, שרוני שתמיד לילדים עוזרת, שצריך לעזור אני ממהרת, כי אני שרוני החוקרת שפותרת. אני שרוני שחוקרת ופותרת, שרוני שתמיד לילדים עוזרת, שצריך לעזור אני ממהרת, כי אני שרוני. שרוני החוקרת שעוזרת, שרוני החוקרת שחוקרת, שרוני החוקרת שפותרת. אני שרוני שחוקרת ופותרת, שרוני שתמיד לילדים עוזרת, שצריך לעזור אני ממהרת, כי אני שרוני החוקרת שפותרת.